הרב קוק כותב שלעם ישראל יש טבע ישר ובריא יותר מאשר לאליטה המשכילה. האם גם לעתיד לבוא, כשיעשה נדרים, יהיה מה ללמוד מהעם? וכמובן, אותה שאלה על העבר. בעבר כשיעשה נדרים, האם הסנהדרין למד מהעם? כן. מה שנקרא מנהג. רמב"ם הלכות ממרים, פרק א', הסנהדרין דן בזה בזה ובמנהגים. כלומר, יש מנהג שהשתרש באומה, הסנהדרין אומר, או, מעולה, זה מחייב עכשיו. מנהג זה מדין נדר דרבנן. דרבנן, אם אני נוהג מנהג טוב, מקבל את מנהג טוב, זה מן התורה. אבל הדורות הבאים מדרבנן, אין, שולחן ערוך, יוכל לדברים. כלומר, ההמון, מתוך הרגשה, נוהג משהו. והסנהדרין, מסכים וכולו. לפעמים יש גם פוק חזה מי עם הדבר. תלך לראות, צא החוצה, מה העם נוהג. מנהג. הכוח של המנהג זה או קבלה, אפשר לסגור את הדלת. או קבלה, נדר, או פסיקה קדומה שנשכחה. כמו פוק חזה, מה ים הדבר? ערב פסח, חגיגת שבת, שמו את הסכין בתוך הצמר. אה, מעשה, נזכר הלכה. אז זה משהו אחר. זה לא שהמון חידש, אלא המון נזכר. אחר, על כל פנים. גם שיסן אדרין. אף על פי של עתיד לבוא, כל בנייך לימודי השם. אבל גם אז יהיו מדרגות, תמיד יש מדרגות. נזכרתי היה משפט רופהאוזן. אחד רופהאוזן. כומר גדול בצרפת, יהודי שהתנצר עם אמו, בא לארץ ורצה להתקבל על פי חוק השבות, כי הרי יהודי ישראל שחטא ישראל, גם אם הוא התנצר הוא יהודי. אגב, הוא גם עזר ליהודים בשואה, היו מאוד נבוכים. הגיע לבגץ, ודנו בזה, ודנו בזה, ולא יצאו מזה. אז יש להם סעיף, לא זאת איך זה נקרא, השכל הישר של ההמון. שאלו את ההמון, הוא יהודי, ההמון ענה, זה הכל. יכלו ישירות לשאול את ההמון, פה להתפלפל לחודשים. כאשר יש שיעור שנגמר אחרי הזמן, שזה לגיטימי מכיוון שהרב צריך. האם זה מוסרי לשאול שאלות על השיעור? הרי יש תלמידים שיש להם חברותה, אבל זה לוקח להם את זמן הלימוד. צודק. צריך להתחיל שיעור בזמן, לגמור בזמן. אבל לפעמים, הרב, יש לו אילוצים שאנחנו לא מכירים. אבל אני לא צריך לעכב את כולם על ידי השאלות. זה לא ישר. אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת,
זה לשאול בשיעור הבא. אפשרות שנייה, זה אחרי שהרב שחרר את כולם, אני באופן אישי, שואל אותו שאלה, והוא יענה בשמחה. נכון, לא להטריח אחרים. האם מותר להסתפר תספורת מרינס או דירוג? האם בזקן מותר? זה אסור בגלל חוקות הגויים. לא כל מה שהגויים עושים אסור. למשל, יש להם משקפיים, יש להם טייפ, וכל מיני דברים. אז יש הגדרה. בתוספות, דבר שיש בו סרח עבודה זרה. קשור איכשהו לעבודה זרה. טוב, אם זה ממש עבודה זרה, אין שאלה. סרח. יש עוד הגדרה שנמצאת שזה שחץ וגאווה. כלומר, יש גם הגדרה של, שזה הבל, שטויות. טוב, כל אחד עושה שטויות. כן, אבל זה שטויות שהגויים עושים, מלבד שאתה עובר על איסור שטויות, אתה עובר על חוקות הגויים. יש עוד הגדרה, לא בתוספות, שזה שחץ וגאווה. הכוונה לעשות רושם. יש כל מיני גאווה, אורחות צדיקים, פרק א', יש גאווה בלבוש, גאווה בהופעה החיצונית. תראו איך אני יפה, איך הכיפה שלי, איך התסרוקת שלי, איך הבלורית שלי, איך הזקן שלי. אז זה שחץ וגאווה. הוא גם עובר על חוקות הגויים. אם זה דבר שהגויים לא נהגו, הוא רק עובר על שחץ וגאווה, שזה גם דבר חמור. אבל אם הגויים עושים, אז הוא גם עובר על שחץ וגאווה. אז למשל, מעיל קצר, זה גויים. אלגנטי מעיל קצר. טוב, תשובת הרב פיינשטיין בשם לא זוכר מי, אחד הראשונים, הראשונים שהולכים על פי מנהג הגויים, עוברים על חוקות הגויים. אבל אחר כך שזה ישתרש, זה כבר לא חוקות הגויים. שוב, לא מדבר, אם זה שחץ וגאווה, באמת זה שחץ וגאווה. אבל מי שיש לו מעיל קצר, זה לא שחץ וגאווה. זה לא שאתם יודעים חמים גדולים הולכים לקצר, כן. למה? נכון, אותו דבר. זה בגד יוקרתי שמקרין חשיבות. גם מותג בארץ. אותו דבר. מה? לא מגויים. הכל בא מגויים. אני רואה שאתה לא מבין באופנה. עם החולצה שלך. זה מכנס, זה מבין. זה האופנה. היא באה מחוץ לארץ, מעיר הבירה, פריס. שם יש אנשים מחדשים את האופנה, והראשון שמביא את האופנה פה, הוא תופס את השוק. אז צריך מהר, צריך לעקוב אחרי האופנה שם, ולהביא לו פה, תופס את השוק. הבנת? מקווה שלא. על כל פנים, אבל למה זה שחץ וגאווה? מה אתה הולך עם בגדים יוקרתיים? תקנה בגדים פשוטים. אל תקנה בגדים יוקרתיים למשוך רושם. בשביל מה לך? למה הוא קונה יוקרתי? למה? כי זה מחזיק יותר זמן? לא. אלא לעשות רושם. אז זה שחץ וגאווה ממילא. אבל כל האופנה זה בא מחוץ לארץ. לא חושב שפה ממסים אופנה. איך אני יודע כל זה? אישה שהייתה
נסיכת אופנה, שיווק אופנה, לאט לאט היא הבינה שזה שטויות. לאט לאט עשתה תשובה. כתבה על זה ספר. דפדפתי כמה דפים, הכרחתי לתרגם את זה לעברית. כן, יש עוד שאלה? לגבי הציפורות עם דירוג. עם כל האוכלוסייה, כאילו, ככה עושה, אין כבר בעיה של... נכון, אם כולם עושים את זה, אין בעיה, לא, אין בעיה של חוקות הגויים, אבל של שחץ וגאווה, כן. למה הוא עושה את זה, ידידי? למה אתה עושה את זה? למה? למה? גם מי שלא עושה, גם מי שלא עושה את זה, הוא מקובל על המקום. זה לא שאומרים, אין לך דירוג, אין לך מרינס. זה לא נכון. עכשיו, מה שאנחנו אומרים, כולם, כולם זה אנשים ירי שמיים, כולם. לא כל האנשים ברחוב, שעושים כל השחיתויות שבעולם, השם ירחם עליהם. מדובר על אנשים שהם ירי שמיים. על זה אנחנו מדברים. אז יש אנשים שמים, איך זה נקרא? עגיל באף, עגיל באפף. איפה עוד אפשר לשים עגיל? עגיל לזן, אני רואה שרו. זה פסיכים לגמרי. אז זה שחץ וגאווה, זה גם חוקות הגויים. אבל הרבה עושים את זה. אבל אנשים יראי שמיים לא עושים את זה. נרות שבת. שחץ וגאווה זה הבגדים והמראה החיצוני של האדם. מצווה היא דור מצווה. כתוב, זה לבן והוא. ספר דבורה יפה, ארון הקודש יפה, בית מדרש יפה. זה מצווה. טוב. לא כל דבר שהגויים עושים זה חוקות הגויים. משקפיים זה לא חוקות הגויים. כדי שחוקות הגויים. לא, זה אחד משלושת החילוקים. שרח עבודה זרה או לא, שטויות או לא, שחץ וגאווה או לא. אם יש אחד משלושת האלה, זה חוקות הגויים. למה לא? כי לא, כי אם הגוי עושה דבר הגיוני, מה אתה רוצה ממנו? עושה דבר הגיוני, דבר יפה, אז למה לא ללמוד? קבל את האמת ממי שאמרה. אבל אם עושה שטויות, או שרח עבודה זרה, או שחץ וגאווה, מה אתה לומד ממנו? הגאון מבין המחמיר מאוד בזה, אבל הוא דעת יחיד. כל דבר שאם הגויים לא היו עושים, אתה לא היית עושה, זה כבר חוקות הגויים. אז דנו הרבה על זה, אנדרטה. מה אתה מכיר אנדרטה? זה חוקות הגויים. מה התועלת בזה? סתם שטויות. לא, לא, זה לא סתם שטויות. איך קוראים לזה? צפירה. ביום השואה, זה צפירה. חוקות הגויים. כי זה ממש זה צפירה. תשובה, הגויים לא עושים את זה. אז זה לא חוקות הגויים. פשוט החרדים אומרים, זה חוקות הגויים, אבל הגויים לא עושים. זה בחינת חוקות הגויים. טוב, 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 שוברים. אבל אפשר לומר, יש בזה סברה ישרה וטובה. נקדיש דקה, להתבונן, זכר הנופלים. אז זה לא הבל, הדבר הזה. אחד אומר, לא יותר טוב שאותו זמן אלמד גמרת את זה. אל תעייף אותי עם הקושיות. אפשר לחשוב. על מי נאמר, משנאיך השם אשנא, גם על יהודים. כן?
עיין, שולחן ערוך, ביור הלכה הראשון או השני, הוא מדבר. מסנך השם, מסנה. אלא שבדור שלנו, אף אחד לא שונא את השם. הוא לא יודע מה זה, מי זה השם. אז איך יכול לסנוע? אני שונא את התורה של איינשטיין. וקראת? חלילה, אני שונא. כן, הוא לא יודע במה מדובר. לשונות הרדווז. כדי להיות כופר, צריך לדעת את החלק הסותר. כלומר, אני לא יכול לכפור בדבר שאני לא מכיר. אז אחד, הוא לא מכיר את השם. הוא לא יודע מי זה השם. אז הוא לא שונא. אלא מה? הוא מבולבל. אולי נסביר לו מי השם. אז הוא יאהב. כמבואר במאמר דת אלוקים של הרב קוק, ועוד הרבה מאמרים. הוא לא מבין. הוא אומר, אתה שונא את השם, כן. מה זה השם בשבילך? איזה... איש קטן על ענן. מה זה השם? הוא לא יודע. הוא עם הארץ. הוא ריק. או שיש לו ציורים משובשים על השם. שזה מציק לאנשים. זה הורס את החיים. זה הורס את המדינה. אז הוא שונא אותו. רגע, הוא קיים או לא קיים? לא, הוא לא קיים. אז אתה שונא אותו? לא, בקיצור. זה לא... אין היום מסנה השם. אפשר למצוא אחד בדור, ברור, וזה, אבל... זה לא... אם הוא יודע את השם, איך הוא שונא את השם? אני רואה, אתה צעיר. אתה לא זוכר את נמרוד. מכיר את בורו ומתכוון למרוד בו. הוא צעיר, הוא עוד לא היה חי באותו זמן. זה פלא גדול. הוא מכיר את בורו ומתכוון למרוד בו. זה לא מובן. שני הדברים לא מובנים. אם לא מכיר את השם, איך הוא מורד בו, הרי הוא לא קיים. הוא מכיר את השם, איך הוא מורד בו. הוא חושב שזה, גם אם הוא קיים, לא צריך לעבוד אותו. זה הורס את העולם, הורס את החיים. שלא יבלבל לנו במוח. טוב, אני אתן עכשיו קורס כפירה, נו. זה לא נקרא מה? נמרוד. אתה צעיר, אתה לא. אתה פגשת את נמרוד? דיברת איתו? אני לא, אבל אני סומך על חז"ל. זה לא חייב להיות. זה פלא גדול. מכיר את בורו מזה. הוא חושב שזה, שאמונה בשם היא דבר מאוד מזיק. יש גם הרבה אנשים. מאמינים בשם, אבל הם נגד הדת, נגד התורה, נגד זה. אין גם היום הרבה חילונים משכילים, שבאמת כאילו, לא כל כך רמה רצים, וגם למדו קצת מה ש... אתה אומר שיש חילונים משכילים. כן, יש כאלה גם... פעם היו. המשכילים, וראשוני הרפורמים. הרפורמים הראשונים, המשכילים, היו תלמידי חכמים גדולים. שמו אותך בכיס עם כל הישיבה. עכשיו אין. עכשיו כל החילונים הם עמי הארץ. הם אומרים, רצינו לגדל אפיקורסים, גידלנו עמי הארץ. בבתי הספר החילוניים כבר לא מוצאים מורה לתנ"ך, חילוני. הם לוקחים, השם ישמרנו דתיים. אתה מאמין בשם? אני לא. אני אתאיסט, תודה לאל. כן. זה בערך דומה. הם עמי הארץ, הם לא יודעים כלום. נכון, משכילים יכול להיות. היה אחד כזה, פרופסור גרשום שלום, היה איזה אירוע,
היה רב סיודה, אמרו לו, אני אכיר בריבונו של עולם. סובב את הראש והלך, כי אסור להסתכל פני רשע. כנראה הוא ידע הרבה דברים. אבל היה כופר אפיקורוס. אבל היום אין מה לעשות. בקום המדינה, לפני קום המדינה היו הרבה. התבטאו בצורה נוראה ואיומה. עכשיו לא, הם חמודים, אנשים טובים, זה חילוני וזה. רוב עם ישראל מאמינים בשם, בארץ. רוב עם ישראל מקיימים מצוות. אחד קידוש, אחד הבדלה, אחד פסח, אחד זה, אחד זה. אשרינו וזכינו, עם ישראל. הכופרים הגדולים, השמאלנים, החילונים, קיצונים, הם מודים. הוא עושה קידוש, הוא עושה כל מיני דברים. בושה וחרפה. זה חילול החילוניות. דברים, לא נכון. הקיצור, זה לא שייך בימינו. אנא, לא ללבב שנאה. אתמול נזכרתי סיפור. יש אנשים אומרים, עכשיו יש מתח בתוך עם ישראל. אין מתח. 99% הם אוהבים. ואחוז אחד, סתם מדברים. משל, מה הדבר באמת? וכל אחד פוחד מהשני, שהשני יאכל אותו. אף אחד לא יאכל אף אחד. הדתיים לא אוכלו חילוניים, חילוניים לא אוכלו דתיים. שמאלנים, ימנים, יש עוד סוגים. לא יאכלו אף אחד. מה אתה מפחד? אז הוא מפחד, אז הוא בלחץ. מעשה בפריץ שהשתקר בבית המרזח. אמר לפריץ השני, שבוע הבא, קרב דובים עם הימורים. כל הקהל מחא כפיים. כשהגיע לאחוזה שלו ופג ינו, נזכר שאין לו דוב. קרא ליהודי של החצר, שיפורים לו מוישקה, וכל הסיפורים לו מוישקה, ואמר, אתה הולך לשוק, קונה פרוות דוב, אתה תהיה דוב. אני אהיה דוב, הוא יטרוף אותי. אתה לא רוצה אותה דוב, אני מגרש אותך ואת אשתך וילדים. טוב, אין ברירה. הוא עומד שם, מול דוב אמתני, רועד מפחד בפינה, אומרים לו, לך, הוא מפחד, טוב, עשו הימורים, דוחפים אותו אל הדוב, כשהוא מול הדוב. הוא הבין שהגיעה שעתו האחרונה, ואומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, והדוב השני עונה, השם אחד. הבנתם מה שקורה. טוב.